שלום עליכם, נמצא איתנו פה יוסף הכהן שמתכונן לבר מצווה שלו בעזרת השם בכ"ח ניסן פרשת אמור, בית חב"ד צומת גולני, ואנחנו נשמע אותו עכשיו קורא את הקריאה בתורה של פרשת אמור. בכבוד. ויאמר אדוני אל משה אמור על הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם לנפש לא יטמא בעמיו, כי אם לשערו הקרוב אליו לאמו ולאביו ולבנו ולביתו ולאחיו ולאחותו הפתולה הקרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש לא יטמא בעל בעמיו, להיכלו לא יקרחו כורחה בראשם, ופאת זקנם לא יגלחו, ובבשרם לא ישרטו שרטת. קודשים יהיו לאלוהים ולא יכללו שם אלוהיהם, כי את ישי אדוני לחם אלוהיו הם מקרבים והיו קודש. אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, כי קדוש הוא לאלוהיו, וקדשתו, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב קדוש. אדוני קדוש יהיה לך, כי קדוש אני אדוני מקדשכם. ובת איש כהן כי תאכל לזנות את אביה, היא מחללת באש תשרף. והכהן הגדול מאחיו אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, ומולא את ידו לבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע ובגדיו לא יפרום. ועל כל נפשות מת לא יבוא לאביו ולאמו לא יטמא, ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו אליו אני אדוני. והוא אישה בבתוליה ייקח אלמנה וגרושה וחללה לא זונה, את אלה לא ייקח, כי אם בתולה מימיו ייקח אישה ולא יחלל זורו בעמיו, כי אני אדוני מקדשו. חזק וברוך, מזל טוב. שני שגויות. טוב, פעם הבאה אני לא אעשה שגויות. בעזרת השם, אתה בסדר גמור רבנו. טוב, תמיד שיהיה במזל טוב, מתקנים אותך. הרבה נחס, בעזרת השם. גזונט מושטרק. את הבר מצווה הראשונה אתה זוכר? לא, וזה מעניין מאוד, אני לא יודע, אני מאמין שיש לי בטעות רשום על כל הניירות שלי, כן. 28 אפריל. כן. תלוי, האבא שלי כבר הלך לדרום אפריקה שנתיים לפנינו, אני ואימי באו אחר כך. תלוי אם הוא זוכר שהיה כ"ח ניסן או עשו תרגום מ-28 אפריל, שזה לא נכון. באמת בשנת 28 כ"ח ניסן היה ב-18 אפריל. ונראה שאמא שלי באה לדרום אפריקה איתי, אבא כבר היה בג'והנסבורג, שהתחילו למלא את הטופסים של משרד הפנים שם. אולי מישהו, היא לא ידעה מילה אנגלית, אולי מישהו שעזר לה, שאל אותה מתי היום הולדת של הילד הזה. היא אמרה כ"ח ניסן אחרי פסח. בגלל זה רשמו בטעות 28 אפריל. אבל כשאני הייתי ב-96 בארכיון בליטא, מצאתי ביידיש ובליטאית את הרשימה לידה שלי, שם היה כתוב כ"ח ניסן ובליטאית 18 אפריל. יפה מאוד, אז אתה בטוח שזה כ"ח ניסן. אני מנסה כבר מזמן לשנות את התעודת זהות שלי, אבל
הגעתי עד קיר... אטום. אני חייב ללכת לשופט עם תרגום מהיידיש וליטאית. אולי אתם מכירים איזה רב שיכול לקרוא גם ליטאית ויידיש ויש לו זכות לחתום על, איך קוראים לזה? נוטריאן, זכות נוטריאן. אני אקח את זה עליו, עם זה אני הולך לבית המשפט ואני אבקש שינוי לתאריך הנכון. טוב, שיהיה בתעודת זהות. שיהיה בתעודת זהות.